שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על ההבדל בין פסיכיאטר לפסיכולוג. הרבה נוטים להתבלבל ואז הם מתאכזבים כשהם מגלים שהם קבעו תור לאדם הלא נכון. או יותר גרוע, הם לא מבינים שהם פשוט קבעו תור לאדם הלא נכון. אני הולכת לעשות לכם קצת סדר בזה ולהסביר לאיזה מטפל אנחנו צריכים לפנות באיזה מצב. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. פסיכולוג ופסיכיאטר. וחוץ מזה יש עוד הרבה סוגים של מטפלים. רוב האנשים שלא מבינים שום דבר בנושא הזה של בריאות הנפש מכירים רק את המושג פסיכולוג ופסיכיאטר. ולרוב לא מבינים מה ההבדל ביניהם ולמי צריך ללכת ומתי. אז רגע, בואו נבין על זה קצת. בהקשר של חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. פסיכיאטר זה רופא של בריאות הנפש. רוב הפסיכיאטרים תפקידם היום רק לתת מרשם לכדורים פסיכיאטרים. מכירים את הכדור ציפרלקס? אז זהו, שיש עוד המון כדורים נוספים. הוא ממש לא היחידי. פסיכיאטר לומד רפואה ולאחר מכן עושה התמחות של 4.5 שנים בתחום של בריאות הנפש. בגלל זה מי שרוצה לקחת כדורים אני תמיד ממליצה לו ללכת לפסיכיאטר ולא לרופא משפחה. אפילו שצריך לחכות הרבה זמן בשביל התור לפסיכיאטר בקופת חולים או לשלם הרבה כסף לפרטי. פשוט כי הרופא משפחה לרוב הוא רופא אף אוזן גרון והוא לא עשה התמחות בבריאות הנפש כמו הפסיכיאטר. חוץ מפסיכיאטר יש גם פסיכיאטר גריאטרי, שהוא פסיכיאטר עם אותה הכשרה כמו כל פסיכיאטר, אבל יש לו גם התמחות בגריאטריה, כלומר אנשים בני הגיל השלישי, אנשים מבוגרים. בגלל שבגיל הזה יכולות להיות עוד כל מיני בעיות בריאות שיכולות להשפיע על המצב הנפשי. וגם בני הגיל השלישי בדרך כלל נוטלים עוד תרופות לבעיות רפואיות אחרות, ואם הם צריכים כדורים פסיכיאטריים אז חייב לבדוק שאין התנגשות בין הכדורים שהם לוקחים לבין הכדורים הפסיכיאטריים. עכשיו, האם הפסיכיאטר מטפל לכם בבעיה, בדיכאון או בחרדה? אז רוב הפסיכיאטרים היום לא עושים זאת. הם רק נותנים מרשם לכדורים ולפעמים גם יגידו לכם, כדרך אגב, לכו לטיפול. הכדורים הפסיכיאטריים לא פותרים את הבעיה של החרדה או הדיכאון, אלא הם באים לעזור לכם להתמודד איתה. אבל אתם צריכים עדיין ללכת לטפל בה. לדוגמה, אם כואב לי הגב, אז הרופא אולי ייתן לי משככי כאבים. אבל הוא גם יפנה אותי לטיפול, כמו טיפולי פיזיותרפיה. עכשיו, יש פסיכיאטרים שכן עושים טיפולי שיחה בנוסף למרשם של הכדורים, אבל אין הרבה פסיכיאטרים כאלה. הם בדרך כלל פסיכיאטרים פרטיים, וזה כי הם עשו עוד הכשרות לכל מיני שיטות נוספות. האם זה אומר שהם טובים יותר? לא בהכרח. היתרון היחידי שיכול להיות מזה שהפסיכיאטר שלכם גם עושה טיפולי שיחות ושהוא גם נותן כדורים, זה שאם אתם רוצים לקחת כדורים פסיכיאטריים ולשלב טיפולי שיחה, אז זה יכול להיות יותר נוח שאתם עושים את זה מול אותו אדם. החסרונות הם שזה כנראה יהיה מאוד יקר, כי פסיכיאטר שגם עושה טיפולי שיחה בדרך כלל גובה יותר, כי יש לו הכשרה גבוהה יותר, וגם לא בטוח שאתם מתחברים אליו. אם אתם עושים טיפול אצל מישהו שאין לכם כזה חיבור איתו, אז הטיפול לא יעבוד. חייב להיות שם אמון ופתיחות מלאה, ואם זה לא הכי זורם לכם איתו, אז זה יהיה בזבוז של זמן. אז עדיף שתבחרו את המטפל שלכם לפי החיבור שלכם איתו, ולא לפי הקריטריון האם הוא גם פסיכיאטר או לא. אז הסברנו מה זה פסיכיאטר, אבל מה זה בעצם פסיכולוג? פסיכולוג זה מי שלמד פסיכולוגיה תואר ראשון ושני, שזה בשונה מפסיכיאטר שלמד בכלל רפואה, ואז עשה התמחות בבריאות הנפש. כלומר, פסיכולוג הוא לא רופא, בשונה מפסיכיאטר. יש המון סוגים של פסיכולוגים, כמו פסיכולוג חינוכי, פסיכולוג קליני, פסיכולוג שיקומי ועוד. והפסיכולוג יכול להבחן אתכם ולהמליץ על טיפול תרופתי, אבל לא לתת מרשם לתרופות. ופסיכולוג מטפל בטיפולי שיחה דרך כל מיני שיטות פסיכולוגיות שהוא למד. אבל לא כל הפסיכולוגים מטפלים בחרדה. השיטת טיפול המוכרת ביותר לחרדה היום היא שיטת CBT, ולא צריך להיות פסיכולוג כדי ללמוד אותה. אבל לא לכל הפסיכולוגים יש הכשרה לשיטה הזו, ולכן לא כל הפסיכולוגים מטפלים בחרדה.
יש פסיכולוגים שיהיו כנים ואחרי שיחה אחת יפנו לקולגה או ימליצו לחפש טיפול בחרדה, ויש כאלה שיקבלו את המטופל וימשיכו את הטיפול דרך שיטות פסיכולוגיות אחרות. הן לא תמיד מתאימות לחרדה באופן ישיר. אז אני רוצה לנפץ את הסטיגמה שאם הלכתם לפסיכולוג וזה לא עזר לכם, ואתם חושבים ששום דבר לא יעזור לכם, אז זה ממש לא נכון. יכול להיות שהשיטה לא מתאימה לכם. אבל האם הפסיכולוג הוא המטפל היחידי? ממש לא. כמו שנתתי דוגמה מקודם על שיטת הטיפול CBT שמיועדת לחרדות, וכדי ללמוד אותה לא צריך להיות פסיכולוג, אז חוץ ממנה יש עוד הרבה שיטות מומלצות לחרדה ודיכאון. והמטפלים שמשתמשים בשיטות האלה הם לאו דווקא פסיכולוגים. יש עובדים סוציאליים, יש מטפלים, יש מאמנים שמטפלים בחרדה ודיכאון. ובגלל שהתופעה הזו גם כל כך רחבה ונפוצה בכל העולם, יש כל כך הרבה שיטות טיפול מגוונות שהן מתפתחות עוד ועוד ועוד, ורוב המטפלים הטובים שמתעסקים בזה הם לאו דווקא פסיכולוגים. עכשיו שלא תבינו לא נכון. פסיכולוגים ופסיכיאטרים כבודם במקומם מונח, ואין להם תחליף. הם בעיקר מתעסקים במחלות נפש יותר מורכבות, כמו סכיזופרניה, מאניה דיפרסיה והפרעות נוספות. וכשאני שומעת אנשים שמתעקשים ללכת רק לפסיכולוג כדי לטפל בהפרעת החרדה שלהם, עצוב לי לשמוע את זה בשבילם, כי הם לא מבינים מה חשוב באמת לבדוק כדי למצוא טיפול שבאמת יעזור להם. והם סוגרים דלת לכל כך הרבה שיטות מדהימות שעובדים איתם הרבה בחול והן מאוד יכולות לעזור להם. וכל זה מה? בגלל איזה סטיגמה מיושנת? אנחנו לא ב-1900. תהיו פתוחים, תחפשו באמת מה יכול לעזור לכם. ותכלס, אין דבר כזה נכון לא נכון. זה מה שנכון ולא נכון לכם. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שיוכל לעזור גם לאחרים, ואתם מוזמנים להגיב. יאללה, אז נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!